טיפ קטן לאוהד המצוי. אם כבר לקחת את ההחלטה השערורייתית לפרוץ למגרש וחבורה של סדרנים רצים אחריך, לפחות תשאיר חותם. ברוכים הבאים לגארבג' טיים. דבר ראשון, אני מאוד מקווה שנהניתם בסדר הפסח שלכם ושכולם רקדו והיה שמח. אם לא נהניתם, אתם יכולים פעם הבאה לחגוג עם סוכנת השחקנים ויקי וקנין, שלא רק שדואגת לזרים של מכבי חיפה לחוזה שמן אצל ינקלה, היא גם דואגת שיהיה להם איפה לעשות את הסדר. ויקי, עם כל הכבוד לתמונות, אותנו מעניינים סרטונים, כמו למשל של ריצ'רד הנדריקס ממכבי תל אביב, שמספר לנו על הלילה הזה. הלילה זה, הלילה זה, כולם המצאה. רגע, מעדכנים אותי שגם מריו פירס העלה סרטון של אחרי הסדר אצל ויקי. תפרו, תפרו, תפרו לי בגדים, כיסים מילאו, מילאו, מילאו כיסאי באגוזים. אנחנו מרוצים. קצת פחות מרוצים, ליונל מסי, שבזמן שאנחנו תקועים עם מצות, הוא מעלה לנו סרטונים של אכילת חמץ לפייסבוק. למה לא מצה ברייט? יש אנשים שלא מכניסים חמץ הביתה, ויש שחקנים שלא מכניסים כדור לשער. לפעמים זה רק בגלל שהשוער תופס יום היסטרי. ויש את אלו שכבר הצליחו להכניע את השוער, אבל לא את הבלם המתאבד. ואם אתם לא מספיק מאמינים ביכולות שלכם, אז פשוט תשימו בקבוק מים. א', כי זה מונע מכם להתייבש, וב', אם בועטים לכם לשער, זה יחסום את המסלול של הכדור. הכיצד? ככה. אין ספק, אחד הדברים היותר מוזרים שראינו לאחרונה, אבל תודו שזה לא מוזר כמו ינשוף רוכב על סוס. הייתי חייב להכניס את הסרטון הזה איכשהו. טוב, אז אחרי שראינו מה אפשר לעשות עם בקבוק, הבן של דיוויד בקאם מראה לנו מה אפשר לעשות עם כוס. ותודה לאבא שמונע מהילד פרטיות וחושף אותו ל-22 מיליון עוקביו. יש כאלו שנולדו להורים הנכונים שיהפכו אותם לזמרים מפורסמים, ויש את אלו שעוד מחכים לצ'אנס שלהם. אביחי עדין. בכדורגל אגב, אתה יכול להגשים את החלומות שלך עבור הסכום הנכון. מה אתם אומרים על לקנות שער מ-70 מטר? סליחה, לכבוש שער מ-70 מטר? ליגה רביעית בספרד. מצד שני, יש כאלו שמאוד מתאמצים, אבל המאמץ שלהם הוא על דברים לא חשובים, כמו לקפוץ על מכונת משקאות.
ואם כבר אתה קופץ על דברים, לפחות תעשה מזה קריירה, כמו הקופץ לגובה דימה קרויטר, שכבר מזמן לא קופץ רק מעל מוטות. עוד קפיצה מעניינת שחייבת התייחסות היא קפיצת החגיגה הכושלת הבאה. יש גם את חגיגת הבוץ. ויש את אלו שחוגגים בצורה אדישה יחסית לתרגיל המופלא שהם עשו, שלשה עם ביתת רבונה. ולסיום, נגמרו לנו הסרטונים. עד כאן, גארבג' טיים.